אנחנו פותחים דיון שוב, לא דיון ראשון של הוועדה, בנושא המשבר בטבע. אנחנו קיימנו כבר לפני יותר משבועיים דיון בדוח של המבקר בעניין הזה, שנכתב בשנת 2013, ואנחנו גם שמחים לארח היום בישיבה את מבקר המדינה, השופט בדימוס יוסף שפירא. אני מודה לך, אדוני, שהגעת לכאן. הדוח הזה בפרספקטיבה של היום מקבל כמעט היבט נבואי. אנחנו אמנם דנו בו כבר לפני שבועיים שלושה, זה היה כשכבר היה ברור לנו שהולך לקרות בטבע משהו מטלטל במיוחד, ונדהמנו לראות שהדוח כולו פשוט תיאר את כל הפיאסקו שאנחנו עדים לו עכשיו, והדבר המצער ביותר הוא שהדוח כאמור כבר הוגש בשנת 2013, אבל לא נעשה איתו דבר וחצי דבר, וכל מה שהיה צריך זה לקרוא אותו ולהפיק את לקחיו כדי למזער במידה רבה מאוד את המשבר שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אני רק אציין שבדוח שלך, אדוני המבקר, המילה טבע אינה נזכרת. אתם לא מזכירים חברות ציבוריות שנסחרות בבורסה, לא מזכירים עמותות, אבל בודקים מתוקף סמכותכם את התנהלות המדינה ביחס לאותם גופים. לא מוזכרים את המילה טבע, כי זה מטבע הדברים, לא להזכיר זאת. כן. ואולם, ואולם הדוח כולו כאמור עוסק בטבע, והדוח, אף שלא נעשה איתו דבר, בכל זאת עורר תגובת שרשרת. בעקבותיו מונתה ועדת אנדורן לבדוק את סוגיית עידוד השקעות ההון, ומה התניות שצריך לעמוד בהן כשחברה מקבלת שפע של הטבות. זה דבר אחד. לקראת דוח אנדורן, שאחד מחבריו זה נחום איצקוביץ' שיושב פה איתנו, שלום נחום, לקראת דוח אנדורן הוגשו ניירות עמדה של גופים ממשלתיים שונים, שעד עצם היום הזה לא נחשפו, הם היו סודיים ביותר. אנחנו השתמשנו בסמכותנו כוועדה לביקורת המדינה כדי לבקש אתמול את הדוחות האלה. קיבלנו לשמחתנו את דוח הכלכלן הראשי, שמעורר תהיות רבות מאוד, ועולים ממנו נתונים מדהימים, לא פחות מזה. אני אומר זאת בקצרה בפתח הדיון לפני שנאפשר למבקר המדינה לומר את דברו. בהמשך הצטרפו אלינו עורכים נוספים שתקועים עכשיו בשער, גם מי שהיה הכלכלן הראשי, הדוקטור מיכאל שראל, גם גורמים נוספים ממשרד הכלכלן הראשי. אני רק אומר בקצרה במה הדברים אמורים. מדובר בנייר העמדה החסוי של הכלכלן הראשי בעניין טבע, הוא כאמור נחשף אתמול. עכשיו, מניתוח פשוט של נייר העמדה הזאת, שימו לב, גילינו עובדה מדהימה, שהטבות המס שחברת טבע קיבלה היו גבוהות פי שתיים מהוצאות השכר שלה על העובדים. תשימו לב, פי שתיים. בשום מקום בעולם, בשום חברה בישראל, לא ניתנו הטבות מס בשיעור כזה. זה נאמר בדוח. מתברר, מה בעצם מתברר? מתברר שלא טבע, אלא המדינה שילמה את 100% שכר העובדים, ועוד 100% שהשתמשו בהם לדישון של חבורה של מנהלים כושלים וחברי דירקטוריון כושלים, וגם הוברחו מהארץ. תחשבו, פי שתיים פר עובד, עידוד השקעות הון לכאורה. עכשיו, אני אדבר בקצרה על המסמך הזה, רק כדי לסבר את עצמכם, הוא תכף יחולק לכם. הוא עובר אלינו אתמול בערב, עשינו ניתוח מאוד פשוט של הנתונים שלו, בהמשך אני אסביר אותו. על כל פנים, בדוח נכתב, מדובר בחברה אשר מבין החברות המוטבות הגדולות ביותר, מניבה את ההחזר הנמוך ביותר במונחים של תקבולי מס ביחס להטבות. הגידול בהטבות המס של חברה זו לא היה פרופורציונלי לגידול בהיקף התעסוקה או הוצאות השכר של החברה. הוא גם קובע מפורשות, הכלכלן הראשי, לאור הממצאים, אנו מציעים לקבוע תקרה להטבות המס
אשר תהה תלויה בסך השכר ברוטו של עובדי החברה או בסך הוצאות השכר של החברה. ואם ההטבה תהיה גבוהה מסך השכר ברוטו של עובדי החברה, יוגבלו ההטבות לגובה סך הברוטו החופשי, כאמור הן עמדו על פי 2. אנחנו עוד נביא פרטים נוספים, אנחנו רואים מה קורה עכשיו, מי שמשלמים את המחיר הכואב של ההפקרות הזאת הם אלפי עובדים שבפועל בכלל לא קיבלו שכר מטבע, הם קיבלו שכר מהמדינה. זה מה שקרה באמת, והם אלה שמשלמים על בשרם את רצף הכשלים הזה, שבכל יום אנחנו נדמים מחדש לראות עד כמה התמונה הייתה שחורה, קשה, שלומיאלית וכושלת. ואתם יודעים מה? באין היגיון כלכלי מאחורי הטבע כזאת, אין אלא לראות בכל הטרנזקציות המוזרות האלה עם טבע, שנמשכות עד עצם היום הזה, ממש הדגמה הכי מוחשית של קשרי הון שלטון. כי הרי אין קריטריונים, לא היו סיבות אמיתיות, לא היה היגיון כלכלי, לא הייתה בדיעבד מתברר תרומה למשק, נוכח ההטבות המטורפות שחולקו, ולכן אנחנו באמת עדים כאן למקרה טרגי וחמור באופן מיוחד ויוצא דופן, וכאמור הפרטים יימסרו כאן בהמשך. אדוני מבקש.